מאמי. לעמוד כאן לצידך, גורלי בגורלך. אומייגוד! חלקכם רואים אותי עכשיו עם אוזני ארנב. קוראים לך אש לך אורית? מה? יש לך בעיה, יקראו לה אורית? בן אדם רציני, קורא לך אש לו אורית. רמקולים במילקי. אולי יש לי קשר לספיידר וורס? אולי זה סופר ווטרס? כל העובדים למשרד. שב, דודי. בן מצמיח, בת ובת מצמיח, בן. מצמיח? בן. את מרשה לי כלב, אני יכול לישון אצל מתן, תעופי לי מהחדר! מי שמע? תייצרו עוד כפיות. מנסים כל הזמן, פשוט ברגע שזה נהיה כפית. פורץ לי הביתה, מפוצץ לי את החדר השן, עובר לי בנחיר... לאחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, איפה שש, חמש? מאחורן. בן כמה אתה ילד? שש. גיל נדוש, בן אדם. מי צריך את זה? תאמר לי, מי צריך כזה? מי צריך את זה? סי. אתה מרוצה? אני ישראלי. לילה טוב, גבר. חפרת. פרגנו לעצמכם. מכיר את האלה? ההורים שלי. אתה מכיר אותם? כן. מה עשינו? זורקים, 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 מחברים הכל, בום, אין משפחה. נדב, קולך נעים מתקבל, אחר בכחצי שעה. שכחו כל מה שידעתם על מעדני חלב. אמא תבכה עלינו. זה יהיה כבוד גדול אם לא תגיע. תרוג אותי, אני לא מגיע. יגאל? הרי נאמר, ויאגזם עולמיינה, אופסה לכם קפיטיינה. תודה רבה ונעבור לתחזית. בני? וואי וואי. תודה בני. מסע שהלכתי לעשות תואר בזה. אומייגוד, אמא, אומייגוד! כולנו ראינו סרטים. שוב שוב קלאסי. עוד ברד. לא, לא, תודה רבה. כזה בבקשה. זה? תנמיך? מה? מה אתה? ברד. מעניין. מי זה? ולמה אני במכנסיים שלו? חתולים! אם הכיתה שלי להביא איזה משחק ואיזה ילד הביא אותו. אתה מדבר איתי? אדוני, העגלה שלך ריקה ואתה מעכב את התור. ועכשיו? יפה. חדש! תוקף! אום, אני שחקן נשמה, דמיינתי חיה, עושה בלגן, זה בכלל מכה להעיף שם את הכל. תודה רבה לגלית. מה קרה לאישיות שלך? תחשוב שזאת הייתה הבת שלך? מי? אקסטרה שוקולד! בתנאי שאתה מסדר לי דוב פנדה. מה זה? אין מצב, מה פתאום? ברור, ברור, דוב פנדה אחר. קיבלת. רוצה להתגרש. די, נו. אני רוצה להמשיך איתך את המסע המדהים הזה שנקרא החיים. ברור שאתה רוצה. בוא. רבי! מה זה? מי יראה את זה? אתה צריך עוד משהו? תכין שלט הכל חינם, שים בכניסה. כן. זה סיפור על דבורה חכמה, ככה חצי דרך. סבא? לא לילה. כן, לילה, לילה, לילה. מה אתם עוד פה? דבורה.